כללי לומר בשם פורום של 51 ארגונים שנקרא פורום תג מאיר. זה פורום שיש לו לובי בכנסת, עוסק בפעילות נגד פשעי שנאה, גזענות, ושלוש הערות ספציפיות לחוק, למה שדובר היום. אז אני אקריא פסקה קצרה. נהיה העמדה של הקבוצה שלנו, אני נציג ארגון רבנים לזכויות אדם בהקשר הזה, במזכירות. מדינת ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, חלתה והכריזה במגילת העצמאות על שוויון זכויות חברתי מדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. להבדיל, חוק הלאום המונח על שולחנה של הכנסת יגרום לבידוד של המיעוט ערבי בתוך החברה היהודית, הגברת המתח והגזענות. עכשיו ספציפית, אני רוצה לחזור לדיון על שבת ולהציע שינוי אחד, מילה אחת, שהוא מייצג את האווירה בחדר הזה והאווירה של מיעוט לאומני שמנסה לקבוע לעם יהודי שלא מזדהה עם אותם ערכים של אותו מיעוט מתוך תסיסות סידורים פוליטיים קואליציוניים. בסיף הנושא יום השבת, ואני מפנה לפרופסור רב אברהם יהושע השל והספר שלו הנושא השבת ותכנים של השבת, אני מציע שינוי של מילה אחת. פה נאמר ימי השבתון קבועים במדינת ישראל עם שבת, מועדי ישראל, בהם לא יועסק עובד וכן הלאה, ואני מצטרף להערות לגבי הצמצום של עניין השבת. אין פה שום מישור ערכי על שבת, כי מייצג עניין של גרים, הייתם בארץ מצרים, שוויון של כל אדם, לפחות ניצול של עובדים מפסיק יום אחד, אבל והתנגדות לרעיון הזה של גוי של שבת. אבל מילה אחת אומרת הכל בעיניי. כן, בני עדה המוכרת בחוק רשאים לשבות בחגיהם. אני חושב צריכים למחוק את המילה רשאים ולכתוב במקום זאת זכותם לשבות בחגיהם. אין פה שום זיקה או התייחסות לזכויותיהם של כי 50% מהאוכלוסייה בארץ ישראל ו-20% של אזרחי המדינה. אני רוצה להתווכח, יש 4 דקות, לא נשאר לי הרבה זמן. מה ההבדל בין רשאים לזכאים? זכותם, יש להם זכות, כמו שליהודים יש זכות. ורשות. אני לא רוצה לבקר. ורשות זה משמעות. תקבלו, לא תקבלו.